רבותיי, הקדוש ברוך הוא נותן שפע. לכל בריאה ובריאה די מחסורה. מה זה מחסורה? מחסור שלה. האישי, הפרטי שלך, הפרטי שלך, גברת. השם נתן לך את מה שבדיוק מגיע לך. יש ערוגות גדולות יותר ויש ערוגות קטנות יותר. יש ערוגות שצריכות יותר מים, יש פחות מים. רבותיי, יש ערוגה קטנה, אם תשים לה הרבה מים, הצמח ימות, השורשים יקבלו יותר מדי מים אם ירקבו. לפעמים אדם יכול לקבל יותר מדי שפע, יכול לחנק ממנו. יכול לחנק ממנו. הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מה הוא עושה. תאמין בו. נאמן עלי הדיין, ריבונו של עולם, אתה נאמן. אני מאמין בך, ואני יודע שאתה עושה את הכי טוב. כל אחד מאיתנו, אחים יקרים, צריך לקחת את הדברים הללו, ולדעת, אין עוד מלבדו. אין עוד מלבדו. אין שלמות אחרת מהשלמות הזאת שקוראים לו בורא עולם. אין מישהו שמבין, מבין. כמה שאנחנו נבין, זה הבנה חלקית, כי אנחנו רואים תמונות שלמות. הוא רואה כל הדורות כולם, והוא יודע בדיוק. בדיוק בול, בול, באיזה מצבצת אתה מונח, אח שלי, פה. זה בדיוק מה שמגיע לך, לא פחות ולא יותר. תהיה שמח. זה לא משנה מה קיבלת. כל מה שקיבלת זה בדיוק עליך. כל אחד מאיתנו. צריך להתחזק בדבר הזה, באמונה הזאת, בשמחה הגדולה הזאת. לדעת, האיש השמח, רבותיי, זה האיש הנותן. האיש השמח זה מסוגל לתת גם מעצמו החוצה. האיש השמח, רבותיי, זה אותו איש שהוא משלים ממה שהשם יתברך עושה, והוא שמח. יש לו שלמות עם הקדוש ברוך הוא. אין ליבו חלוק על המקום. כולנו יחד נתפלל לקדוש ברוך הוא ונאמר לו, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. אנחנו יודעים שאתה עושה הכי טוב. תזכה אותנו באמונה, רבותיי, להתפלל לאמונה. תזכה אותי באמונה כדי שאני אהיה שמח. שאני אהיה שמח, שאני אהיה מאושר.